מצאתי כוונה עם אנשים בתוך בועה, כמו מניסוי אכזר בתוך עולם מוכר, במגדלים של חומר חיפשתי את האושר. הסדר התפזר אל תוך הבלגן, כי הניסוי הזה עוד לא מובן. מנסה לתת מתגמר, לא מתנשא, אני רק רוצה את חלקי. לכתוב מילים יפות ולהביט אחור, לחשוב דברים טובים, כי לא זה לא הכל שחור. במגדלים של חומר עשן עולה ביוקר, כולים באים, תגידו מה עושים, הילד שוב ירד מהפסים. מנסה לתת יותר מעצמי, מתגמר